אוקיי, אז כאמור, השנה מקדימים את תענית אסתר. תענית אסתר היא בדרך כלל חלק מפורים, אנשים לא יודעים את זה, אבל זה חלק מפורים. במגילה כתוב, שבסוף המגילה כתוב, שקיבלו על עצמם היהודים עליהם ועל זרעם, לעשות את שני הימים האלה, י"ד וט"ו, דברי עצומות וזעקתם, לקיים עליהם את דברי עצומות וזעקתם. דברי עצומות וזעקתם זה תענית אסתר. ובזמן המגילה זה היה שלושה ימים, וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים. אנחנו עושים יום אחד, והוא גם לא מהלילה שלפני, אלא רק מהבוקר, ביום שבערב שלו קוראים את המגילה. השנה, מכיוון שקוראים את המגילה במוצאי שבת, פורים זה יום ראשון, ובשבת אסור לצום, כלומר הצום הזה הוא לא צום שדוחה שבת, רק יום הכיפורים דוחה שבת. לכן מקדימים את הצום, וכיוון שכבר מקדימים אותו, לא מקדימים אותו ליום שישי, אלא ליום חמישי. אז היום זה יום רביעי בערב, מחר בבוקר יהיה הצום תענית אסתר. אני רוצה לדבר על איזשהו משהו שיכניס אותנו קצת יותר לעומק של עניין פורים, כי כאמור יש בו שלושה דברים שכדאי לדעת. בשבת שלפני פורים בדרך כלל, השבת שלפני פורים היא לפני תענית אסתר. אבל השנה זה לא ככה, תענית אסתר היא לפני השבת שלפני פורים. זאת אומרת, תענית אסתר זה יום חמישי, אחרי זה יש את שבת, ופורים במוצאי שבת. ובשבת שלפני פורים תמיד קוראים את פרשת זכור. זכור את אשר עשה לך עמלק. המן היה מצאצאיו של עמלק, המן בן המדתא האגגי, אגג היה מלך עמלק בתקופת שאול. ויש את הציווי בתורה, זכור את אשר עשה לך עמלק, ותמיד קוראים את זה בשבת הסמוכה לפורים. עכשיו, כל העניין הזה של עמלק, המן, יש איזו נקודה מאוד מעניינת שאליה אני רוצה לכוון את הדברים היום. אני אתחיל מציטוט מדבריו של הרמב״ם. הרמב״ם בהלכות מגילה בפרק ב' מצטט להלכה את התלמוד הירושלמי. דבריו של התלמוד הירושלמי מופיעים בווריאציה גם במדרשים שונים בצורה אחרת קצת. הוא מצטט את התלמוד הירושלמי ובואו נראה מה הוא אומר. הוא אומר ככה, הוא אומר דבר מעניין שטעון הבנה. כל ספרי הנביאים וכל הכתובים עתידים להיבטל לימות המשיח. לעתיד לבוא, כשתבוא הגאולה האחרונה, הגאולה מכל הגלויות כולם, גאולה שאחריה יותר לא תהיינה גלויות ולא תהיינה צרות, אז כל ספרי הנביאים והכתובים כתוב פה עתידים להיבטל לימות המשיח. חוץ ממגילת אסתר. נבאר שהדברים יהיו חדים וברורים. ראשי התיבות של המילה תנ״ך זה תורה, נביאים וכתובים. תורה זה חמישה חומשי תורה. הנביאים מתחילים מספר יהושע, שופטים וכן הלאה עד סוף הנביאים, ואחרי זה יש את הכתובים. זה הראשי תיבות תנ״ך. אז כאן התלמוד ירושלמי, הרמב״ם מצטט את התלמוד הירושלמי שמתייחס לתנ״ך ואומר ככה, שלעתיד לבוא, בימות המשיח, הנביאים והכתובים, כלומר הנח, הנביאים והכתובים מתוך התנ״ך, לא יהיו רלוונטיים יותר. זה נקרא עתידים להיבטל לימות המשיח. לא התורה, התורה היא נצחית, וגם בימות המשיח היא תהיה רלוונטית לגמרי. כל התורה כולה, חמישה חומשי תורה, רק הנביאים והכתובים. כל ספרי הנביאים והכתובים, כל ספרי הנביאים וכל הכתובים עתידים להיבטל לימות המשיח, חוץ ממגילת אסתר. מגילת אסתר נמצאת בתנ״ך בכתובים. לא בנביאים, אלא בכתובים. אז מגילת אסתר, מתוך כל הנביאים והכתובים, תישאר, כלומר, היא תהיה רלוונטית לאחרית הימים. מה זה אומר? נראה עוד מעט. נקרא את הכל ברצף. כל ספרי הנביאים וכל הכתובים עתידים להיבטל לימות המשיח, חוץ ממגילת אסתר, הרי קיימת כחמישה חומשי תורה, וכהלכות של תורה שבעל פה, שאינם בטלים לעולם. אז כשם שחמישה חומשי תורה, תורה שבכתב, והפירוש שלה, שזה התורה שבעל פה, קיימים לנצח, אינם בטלים לעולם, גם מגילת אסתר קיימת לעולם, היא לא מתבטלת. ואף על פי, עכשיו הוא מסביר את זה, ואף על פי שכל זיכרון הצרות ייבטל, שנאמר כי נשכחו הצרות הראשונות וכי נסתרו מעיניי, ימי הפורים לא יבטלו. עכשיו הוא מבאר כאן מה המשמעות שזה עתיד להתבטל, מה זאת אומרת עתיד להתבטל? זה דברי השם, זה דברי נבואה, מה זאת אומרת שזה דברי ירמיהו, ישעיהו, התבטלו? מה פירוש התבטל? אז הוא מבאר כאן למה הכוונה.
אם אנחנו מסתכלים על לוח השנה העברי, אנחנו יכולים לראות שיש לנו הרבה מאוד חגים. רק אם אנחנו מחלקים אותם נכון, נוכל לראות שפסח, שבועות, סוכות, ראש השנה, יום הכיפורים, ראש חודש, שבת, כל אלה מועדים בלוח השנה העברי שאנחנו מציינים אותם, זכר לדברים, למאורעות מסוימים. כשאתה הולך לנביאים ולכתובים, אתה מוצא שבתקופת תנ"ך, בתקופת הנביאים והכתובים, התווספו ימים נוספים ללוח השנה העברי. חוץ מהחגים האלה שמוזכרים בחמישה חומשי תורה. המכנה המשותף של כל הימים שנוספו, זה שהם ימים לא טובים. מה נוסף שמופיע בנביאים והכתובים? שלא היה בתקופת משה רבנו, לא היה בחמישה חומשי תורה. ארבעה תאריכים. מה הם ארבעת התאריכים האלה? עשרה בטבת, י' ז' בתמוז, תשעה באב, וצום גדליה. אלה ימים שהתחדשו בתקופת הנביאים בגלל החורבן. בגלל החורבן, חורבן הבית הראשון, המצור על ירושלים, הפריצה לעיר בי"ז בתמוז, חורבן הבית בתשעה באב, וצום גדליה בהריגת גדליה בן אחיקם. לזה הוא מתכוון שזה יתבטל בבוא הגאולה העתידית. כי הימים האלה הם ימים שהתחדשו על צרות. על הצרות שבעולם ישראל, על הגלות, על החורבן. התאריכים האלה יתבטלו. הם לא יהיו רלוונטיים יותר. כלומר, כל הזמנים שמופיעים בנביאים ובכתובים שנוספו ללוח השנה העברי בגלל צרות, הם יתבטלו. כשתבוא הגאולה האחרונה, זה יהיה גאולה מכל הגלויות ומכל הצרות, והם יתבטלו. חוץ מדבר אחד, פורים. בפורים הייתה צרה גדולה מאוד. למעשה הצרה הכי גדולה שהייתה אי פעם לעם היהודי, הייתה בפורים. הפעם היחידה שעם ישראל עמד תחת הגזרה של להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, תו ונשים, ביום אחד, מנער ועד זקן, ביום אחד, זו הייתה הגזרה של המן. הגזרה הזאת הייתה גזרה שכל האפשרויות היו שהיא תתממש. זה נחתם בטבעת המלך, ולא היה אפשרות ליהודים להגן על עצמם, וזה כבר היה פסוק וחתוך וגזור וכתב שנכתב בשם המלך ונחתם בטבעת המלך. אין להשיב. ואז בא נס פורים שבו הקדוש ברוך הוא הציל אותנו ועשה ונהפוך הוא, שבאותו יום שרצו אותם אויבי ישראל להרוג את היהודים, באותו יום ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים היום בשונאים. עכשיו היום הזה הוא יום כל כך גדול, שכשתבוא הגאולה האחרונה, שהיא הגאולה האולטימטיבית, עדיין הגאולה של פורים תהיה רלוונטית. זה מה שכתוב כאן. עכשיו הרמב"ם ממשיך ואומר כאן, ואף על פי שכל זיכרון הצרות ייבטל, שנאמר כי נשכחו הצרות הראשונות וכי נסתרו מעיניי, ימי הפורים לא יבטלו, והוא מצטט פה פסוק במגילה עצמה, שנאמר במגילת אסתר בפרק ט', בסוף הפרק, וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרם. לעולם לא יהיה להם סוף. אלא הם תמיד יהיו רלוונטיים, הם לא יעברו מתוך היהודים, וגם כשתבוא הגאולה העתידית, הם עדיין יהיו רלוונטיים. מה המיוחד כל כך בגאולת פורים? שגם בזמן האור הגדול של הגאולה הגדולה שתהיה באחרית הימים, עדיין יהיה מקום לגאולה הזאת. לגאולה הזאת של פורים. אז כאן יש דבר שוב מאוד גדול, מאוד עמוק, שחשוב להיות מודע אליו, וזה המושג שנקרא היום ומחר. היום ומחר. היום זה התקופה העכשווית, מחר זה העתיד. בואו נסביר. אני אומר ככה דברים שיראו מאוד סתומים עכשיו ובשבילם נצטרך את השיעור כדי להבין אותם. עם ישראל זה לא העם של היום. זה העם של מחר. אנחנו אנשי העתיד. ההווה זה לא זמן טוב בשבילנו. בהווה אנחנו לא, זה יכול להיראות אחרת, אבל במציאות ההווה הוא לא טוב. העתיד הוא שלנו. עכשיו, זה בא לידי ביטוי בצורות שונות. המקום הראשון שאני אצטט כאן זה המשנה המפורסמת במסכת סנהדרין. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא.
העולם הבא, לא עכשיו, יש את העולם הזה ואת העולם הבא. העולם הבא שייך לנו. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנאמר ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ, ארץ זה ארצות החיים, שזה מציאות הנצחית האינסופית, נצר מתי מעשה ידי להתפאר. אז כאן אנחנו רואים שישראל שייכים לעולם הבא. ההבדל בין העולם הבא לעולם הזה, זה שהעולם הזה הוא עולם זמני בין 6,000 שנה, והעולם הבא הוא עולם נצחי בלתי מוגבל בזמן. ואנחנו שייכים למציאות הנצח. אנחנו גם בעולם הזה נצחים, כי הקדוש ברוך הוא הבטיח שעם ישראל תמיד יהיה, כל עוד חוקי השמיים והארץ, כל עוד השמש זורחת בבוקר, אם ימושו החוקים האלה, כך מבטיח הקדוש ברוך הוא באמצעות הנביא ירמיהו, אם ימושו החוקים האלה מלפני, שזה חוקי הטבע, גם זרע, גם בזרע ישראל ישבטו מלהיות גוי לפני כל הימים. ובאמת אנחנו רואים, אני תמיד חוזר על זה, אבל זה חשוב להדגיש את זה עוד פעם, עם ישראל חי, למרות שכל הסיבות נותנות שהוא לא יתקיים. בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, והקדוש ברוך הוא הבטיח שעם ישראל יהיה לעולם. לכן, עם ישראל נצחי גם בעולם הזה, כי כדי להגיע לעולם הבא צריך להיות כאן, כי אם לא נהיה כאן, אז איך נגיע לשם? אבל המציאות האמיתית שלנו זה לא הכאן, זה השם. עכשיו, הדברים האלה יתבהרו יותר עוד מעט. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. בתחילת הדרך, כשעם ישראל רק יצא לדרך, עוד אפילו לא בתור עם, אלא בתור משפחת יעקב, הרי יש באילן של כלל ישראל כמה וכמה חלקים. יש את אברהם, יצחק ויעקב, שזה 1, 2, 3, זה האבות. אחרי זה יש קומה נוספת שנקראת 12 השבטים. הקומה הבאה זה 70 יורדי מצרים, והמערכת בכללה זה 600,000 נשמות ישראל יוצא מצרים. 600,000 יוצא מצרים. במעבר שבין תקופת האבות לתקופת הבנים, כתוב בסוף ספר בראשית, שהאב השלישי מבין שלושת האבות, יעקב אבינו, ביום מותו, מכנס את ילדיו, את השבטים. וכך כתוב שם, ויקרא יעקב אל בניו ויאמר, אספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. יקבצו ושימעו בני יעקב ושימעו אל ישראל אביכם, והוא מדבר פה על התקבצות באחרית הימים. כלומר, הוא אוסף אותם אז, אבל הוא אומר להם, אספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, יקבצו. וכתוב שכאן, כאן כתוב קיבוץ גלויות באחרית הימים. יקבצו, במילה הזאת, בצירוף הזה של את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, יקבצו ושימעו בני יעקב, אז זה קם בשופר גדול לחירותנו, קבצנו יחד, הקיבוץ הזה, באחרית הימים. אז מה שקורה, יעקב אבינו עומד בתחילת המסע של עם ישראל בהיסטוריה, והוא מצביע על נקודת היעד, ונקודת היעד זה אחרית הימים. עכשיו, כאן יש דבר גדול. יש אחרית, אחרית הימים, הביטוי הזה, אחרית הימים. לכל דבר שיש לו אחרית, יש לו גם ראשית. אז מה שצריך לדעת, זה שהואיל ועם ישראל, עיקר עניינו יבוא לידי ביטוי באחרית הימים, האחרית הזאת היא אחרית של ראשית מסוימת. עכשיו, לעם ישראל יש אופוזיציה של 70 אומות העולם. הנביא של אומות העולם, בלעם, אמר על עם ישראל, הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. עם ישראל הוא עם בודד, אין לו חברים. כל העמים האחרים מתנגדים לו. ברמה כזאת או אחרת של התנגדות, אבל המכנה המשותף של כולם זה שכולם מתנגדים לו. למה הם מתנגדים? עיקר עניינו של עם ישראל זה להיות נציגי האלוקים בבריאה. זה פירוש המילה ישראל, שררת האל. שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אנחנו העם שהכריז במעמד הר סיני, נעשה ונשמע, כשהקדוש ברוך הוא הציע לנו, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אנחנו הנציגים של הבורא בבריאה. את העובדה הזאת אומות העולם לא אוהבים. אומות העולם לא אוהבות את העניין הזה של גילוי מלכות השם בבריאה, וזה שורש עניין האנטישמיות.
כששונאים אותנו, שונאים את מה שאנחנו מייצגים, ואנחנו מייצגים את מלכות השם בעולם. כולם מתנגדים לזה, כל אומות העולם. זה בדיוק שוב מה שאומר בלעם, הן עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. אלא שאומות העולם, 70 במספר, נזכרנו את זה, אני אחזור על זה שוב בקצרה, במגדל בבל, הפריד הקדוש ברוך הוא את אומות העולם, ויצר פה את המציאות של האומות. על זה כתוב בסוף ספר דברים, פרשת האזינו, בהנחל עליון גויים, בהפרידו בני אדם, יצב גבולות עמים למספר בני ישראל. מתי זה קרה? במגדל בבל. בהנחל עליון גויים, בהפרידו בני אדם, כשהוא בלל את שפתם ויצר את, את אומות העולם. כמה אומות הוא יצר? למספר בני ישראל. איזה מספר? 70 יורדי מצרים. ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרים, כנגדם יש 70 אומות העולם. עם ישראל עומד לבד לבד מול אופוזיציה שכוללת את כל עמי העולם, את כל 70 אומות העולם. כולם מתנגדים, אבל רמת ההתנגדות בנויה על היררכיה. ומי שעומד בראש מתנגדי ישראל מקרב אומות העולם, זה עמלק. וגם את זה אומר בלעם, בנבואה שלו, שם בפרשת בלק, ספר במדבר, פרק כ"ד, אני מצטט, וירא את עמלק, וישא משלו ויאמר, ראשית גויים עמלק, ואחריתו עדי עובד. הוא מזכיר פה לגבי עמלק, ראשית ואחרית. עכשיו אם אתם זוכרים, דיברנו על עם ישראל, ואמרנו שעם ישראל הוא אחרית הימים. אומר יעקב, יאספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. וראינו שכל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. העולם הבא זה אחרית הימים של המציאות של העולם הזה. אז יש התייחסות לעם ישראל בתנ״ך בעניין אחרית הימים, ויש את עמלק. ובלעם, הנביא של אומות העולם, רואה את עמלק, וירא את עמלק, הוא רואה בנבואה, וישא משלו ויאמר, והוא אומר ככה, ראשית גויים עמלק ואחריתו עדי עובד. לעמלק אין אחרית. כל אומות העולם, שכולם מתנגדות לישראל, יהיה להם מקום מסוים באחרית הימים. למרות שאחרית הימים שייכת לנו, אבל אומות העולם יכירו בטעותם וישתעבדו ואיום, יבינו שעיקר עניינם או עיקר תקוותם זה לשרת את עם ישראל באחרית הימים, כי עם ישראל מוביל את דגל האמת בעולם, והם ישמחו להיות מסייעים לדבר באחרית הימים. כמו שכתוב, היו מלאכים אומנייך ובני נחר מניקותייך. כלומר, הם יתעסקו בעניינים הטכניים כדי שאנחנו נהיה פנויים להוביל את האמת הרוחנית בבריאה. זה יקרה לאומות העולם באחרית הימים. לכולם, כולם יתוקנו, למרות שכולם הם שונאי ישראל, אבל באחרית הימים הם יבינו שהם טעו, והם ישובו אל האמת ויתוקנו בזה שהם ישרתו את עם ישראל. כולם חוץ מאחד, עמלק. אומר בלעם, לעמלק אין מקום באחרית הימים, ואחריתו עדי עובד. עכשיו, למה אחריתו עדי עובד? למה הוא היחיד שאין לו תיקון בתיקון הסופי של אומות העולם באחרית הימים? מכיוון שראשית גויים עמלק. מכיוון שהוא עומד בחוד, בשפיץ, בראש הפירמידה של מתנגדי ישראל. הלכה היא בידוע שעשיו שונא ליעקב, עשיו הוא סבא של עמלק, עמלק הוא התמצית, הריכוז של שנאת עשיו ליעקב, והוא ראשית גויים. הוא עומד בראש הפירמידה של אומות העולם של מתנגדי ישראל. מול הראשית הזאת של עמלק, כתוב בתנ״ך, שוב, בדברי הנבואה, משהו אחר על עם ישראל. הפסוקים המאוד חביבים האלה בירמיהו פרק ב', בואו נראה. ויהי דבר השם אליי לאמור, כך אומר ירמיהו הנביא. ויהי דבר השם אליי לאמור, הלוך וקראת באוזני ירושלים לאמור. כה אמר השם, זכרתי לחסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. והפסוק הבא אומר כך, קודש ישראל להשם, ראשית תבואתו. יש פה משל. תבואה. כשקוצרים את התבואה, אז הדבר הראשוני בתבואה, מביאים אותו ביקורים, תרומה, מעשר. החלק שנקרא תרומה, כשעיקר יהודי קוצר את התבואה, הוא צריך להביא תרומה. התרומה נקראת קודש.
כביכול אומר הקדוש ברוך הוא, כל העולם, אני בראתי את כל העולם, בראתי את כל האנושות. הראשית, כמו שהוא אומר במקום אחר, בני בכורי ישראל, הראשית, הראשוניות, הבכורה, הביקורים, זה ישראל. ולכן, הואיל וישראל זה הראשית, לכן זה קדוש, כמו שתרומה היא קדושה, כמו שהבכור הוא קדוש, קדושת בכור. קודש ישראל להשם, ראשית תבואתו. עם ישראל אם כן נקרא ראשית. ראשית תבואתו של הקדוש ברוך הוא. ולכן הוא מבטיח פה, הואיל וקודש ישראל להשם ראשית תבואתו, כל אוכליו יאשמו, רעה תבוא עליהם נאום השם. כל מי שאוכל תרומה, והוא לא ראוי, אז זה עונש מוות. זר שאכל תרומה חייב מיתה. במשל הזה, אם נמשיך את המשל, עם ישראל כביכול הוא התרומה של הקדוש ברוך הוא. הוא קודש להשם, הוא ראשית תבואתו. ולכן אם יבואו אחרים, זרים, ויאכלו אותו, ובעניין הזה מדובר כאילו בחיסול, אכילה זה, זה לקחת דבר ולבטל אותו, לחסל אותו. כל מי שיפגע בעם ישראל, כל אוכליו יאשמו, רעה תבוא עליהם נאום השם, כלומר הם ישלמו את המחיר על זה. כמו שאמרנו, כל אומות העולם מתנגדות לישראל. אבל מי שמתנגד הכי הרבה זה עשיו ועמלק. ולכן גם עמלק נקרא ראשית, ראשית גויים עמלק, ולהבדיל גם עם ישראל נקרא קודש ישראל להשם ראשית תבואתו. יש לנו אם כן ראשית מול ראשית, אבל בהבדל גדול מאוד. הראשית של עמלק אין לה אחרית. ראשית גויים עמלק ואחריתו עדי עובד. זו ראשית שלא מובילה לאיזה נקודת יד. נקודת היד זה ביטול וחידלון. זה הכל אוכליו יאשמו. רעה תבוא עליהם, כלומר הם ישלמו על זה את המחיר והמחיר יהיה מחיר נורא, מחיר של ביטול, של חוסר קיום. לעומת עם ישראל, שהוא ראשית, והוא ראשית שיש לו אחרית, אחרית הימים. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. אז זהו, אז למדנו עכשיו על שתי הראשיות האלה שמתנגדות זו לזו. ראשית של הקדושה שאותה מייצג עם ישראל, הדבר שמתנגד לזה זה עמלק שנקרא ראשית גויים. יש פה כמה דברים שאני אנסה לעבור עליהם ככה די מהר, כי דיברנו עליהם בעבר הרבה פעמים. עמלק, כמו שאמרנו, הוא נכדו של עשיו. עשיו הוא אחיו של יעקב. בפרשת תולדות מתוארת הלידה של יעקב ועשיו. בואו נראה במהירות את הפסוקים, אני רק אשים את הדגשים. ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק, ויצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה בת בתואל הארמי מפדן ארם, אחות לבן הארמי לא לאישה. ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי הכרה היא, ויעתר לו השם ותר רבקה אשתו. ויתרוצצו הבנים בקרבה, ותאמר אם כן למה זה אנוכי, ותלך לדרוש את השם. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לה בנבואה את הדברים הבאים. ויאמר השם לה, שני גויים בבטנך ושני לאומים ממאיך ייפרדו. מי יהיו שני הלאומים האלה? יעקב ועשיו. כלומר, יעקב ועשיו יהיו אבות לשני גויים, שתי אומות, שני לאומים. יעקב זה ישראל, עם ישראל, עשיו זה עמלק. כפי שנראה בהמשך, כמו שאמרנו, הבן הבכור של עשיו זה אליפז, ולאליפז יש בן שקוראים לו עמלק, שהוא מרכז תמצית ההתנגדות של עשיו ליעקב. אבל כאן, עוד בהיריון, כבר נאמר שההתרוצצות הזאת שהיא מרגישה, והתרוצצו הבנים בקרבה, אז הוא אומר לה, זה בעצם רק הולך, זה בעצם ההתחלה של מה שהולך להיות בהיסטוריה. מה הולך להיות בהיסטוריה? שני העוברים האלה יהפכו להיות אבות לשתי אומות, והאומות האלה יהיו במצב של קונפליקט מתמיד ביניהם. ושני לאומים ממערך ייפרדו, ולאום מלאום יאמץ, ובסוף בסוף הרב, כלומר הבכור, יעבוד את הצעיר, יהיה כפוף לצעיר ממנו. אומר רש"י, כלומר, הדברים פה עוד פעם, ברובד הפשט הם מוכרים. בואו נראה עכשיו נקודות העומק. והתרוצצו הבנים בקרבה, אומר רש"י. והתרוצצו, מתרוצצים זה עם זה, ומריבים בנחלת שני עולמות. כאן רש"י לוקח אותנו למקומות פנימיים מאוד. אומר שההתרוצצות הזאת הייתה ויכוח על שני העולמות. מה זה שני העולמות? העולם הזה והעולם הבא, יש רק שני העולמות. כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז הוא ברא אותו בשתי אותיות משם השם. כי ביה השם צור עולמים. צור זה התחלה. אז הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, את העולמים, עולמים זה בלשון רבים, שני עולמות,
ביוד והי. העולם הבא נברא ביוד, העולם הזה נברא בהי. כי ביה השם צור עולמים. נבראו שני עולמות, העולם הזה והעולם הבא. ועכשיו הם מתרוצצים, ומריבים, רבים זה עם זה בנחלת שני עולמות, כלומר מי מהם נוחל, מקבל, נוחל בחטא, נחלה. איזה עולם? ככה רש"י אומר כאן, הוא לא מפרט יותר מזה. אוקיי, אז זה היה במהלך ההיריון. נגמר ההיריון, הנה הלידה. ויצא הראשון אדמוני כולו כהדר יצא. אחרי שהם גמרו לריב בבית, הם לא גמרו, הם רבו כל הזמן, עד הרגע האחרון. ועכשיו, הם יוצאים. כשהם יוצאים, הם יוצאים לעולם הזה. נכון, הם רבים עקרונית למי שייכים העולמות. מי לוקח את העולם הזה, מי לוקח את העולם הבא. רבו על זה 9 חודשים בבטן, עכשיו הם יוצאים. כשהם יוצאים, הם יוצאים לעולם הזה, מי יוצא ראשון? עשיו. והוא מנצח, הנה העולם הזה שלו. הוא יצא ראשון. ויצא הראשון אדמוני כולו כהדרת שיער, ויקראו שמו עשיו, ואחרי כן יצא אחיו. שימו לב לבא אחרי, זה קשור למושג אחרית הימים. אחרי. כלומר, מי שיוצא עכשיו למציאות העכשווית זה עשיו, זה הראשון. אחרי זה יעקב. ואחרי כן יצא אחיו ידו חזק בעקב עשיו, ויקרא שמו יעקב, יצחק בן 60 שנה בלדת אותם, ויגדלו הנערים. ויהי עשיו איש יודע ציד איש שדה, איש שדה הכוונה איש העולם הזה, איש החומר, שדה, ארץ, עם הארץ, ויעקב איש תם יושב אוהלים. יושב אוהלים זאת אומרת הוא נמצא בעולם הזה, אבל הוא בכלל, הוא טכנית בעולם הזה, אבל הוא יושב אוהלים, הוא באוהל, הוא לומד ומתעסק במציאות הרוחנית, שהיא מציאות הנצח, שזה העולם הבא. ואז בא סיפור הנזיד. עוד פעם, הסיפור והפרטים פה, דיברנו עליהם בעבר המון פעמים מזוויות שונות. עכשיו אני רוצה להדגיש נקודה מאוד ספציפית. ויעזד יעקב נזיד, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. ויאמר עשיו אל יעקב, אל ייתן הנה מן האדום, האדום הזה, כי עייף אנוכי, על כן קרא שמו אדום. בסדר? אז הוא מבקש ממנו את הנזיד. שימו לב מה אומר יעקב. כאן יש נקודות של מהות. ויאמר יעקב, מכרה כיום את בכורתך לי. אתה זכית בבכורה כי יצאת ראשון, כלומר לקחת את העולם הזה. אני רוצה שתמכור לי, אם אתה רוצה את הנזיד, אני מוכן לתת לך את הנזיד, אבל אני רוצה שנעשה פה עסקה. אתה תמכור כיום את בכורתך לי. שימו למה אומר לו עשיו על זה. ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? כשהוא מדבר איתו על היום, הרי נבין עוד פעם, היום לא שייך ליעקב. יעקב הוא איש המחר, הוא איש האחרית. אבל הוא עכשיו מבקש מעשיו, כי עשיו רוצה את הנזיד, שייתן לו את היום שהוא זכה בו, כי הוא יצא ראשון. שימו למה עשיו אומר. ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות. כלומר, ההיום שלי מוביל אותי אל החידלון. אז בפשטות, אני בשדה, אני בהחלט יכול לא לחזור, כי האריה יטרוף אותי או אני לא יודע מה. אבל בעומק, הוא מדבר על כך שאין לו אחרית. הנה אנוכי הולך למות, היום שלי לא מוביל אותי לאיזה מחר, הוא מוביל אותי לחידלון, ולכן למה אני צריך את היום? ולמה זה לי בכורה? עוד פעם, ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? אומר לו יעקב, אוקיי, אבל בוא שנהיה ברורים, ויאמר יעקב, אז היא שבעה לי כיום, והיא שבעה לו. וימכור את בכורתו ליעקב, ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים, ויאכל וישת ויעקב וילך, ויהי וזה סב את הבחורה, ושימו למה כאן קרה. בעומק העניין. חוץ מכל הדברים שאנחנו יודעים. מה שקרה, זה שבמהלך הלידה, במהלך ההיריון, הם רבו בשאלה מי לוקח איזה עולם. ועשיו לקח את העולם הזה, והוא יצא ראשון, ואחרי העולם הבא, שייך ליעקב. בגלל הסיפור של הנזיד, מה שקרה, זה שעשיו מכר את היום ליעקב, ועכשיו ליעקב יש גם את היום וגם את המחר. בהמשך הדברים יתבררו עוד יותר. במדרש, בילקוט שמעוני, הדברים קצת יותר מפורטים, בואו נראה. על הפסוק הזה, מכרה כיום את בכורתך לי. כתוב בילקוט שמעוני בראשית, פרק כ"ה, סימן קופטט. מכרה כיום את בכורתך לי. אמרו, כשהיו יעקב ועשיו במאי אימם, אמר לו יעקב לעשיו, אחי, שני עולמות לפנינו. העולם הזה והעולם הבא. העולם הזה, יש בו אכילה ושתייה ומשא ומתן,
לישא אישה ולהוליד בנים ובנות, אבל העולם הבא אין בו כל המידות הללו. רצונך, תול אתה העולם הזה, ואני אתול העולם הבא. שנאמר, ניחה קיומת בחורתך לי. מה זה קיום? מה זה הקף, קף הדמיון בהתחלה? קיום. אז במדרש כתוב, זה לא הפשט, זה הדרש. מכרה כיום את בכורתך לי, כאותו היום שהיו בבטן אמם. כלומר, עכשיו אני מדבר על, על הוויכוח שהיה ביניהם לאורך תשעת חודשי ההיריון. מיד, כפר עשיו בתחיית המתים. שנאמר, הנה אנוכי הולך למות. אותה שעה, נטל עשיו חלקו העולם הזה, ויעקב נטל חלקו העולם הבא. אוקיי. זה מקור אחד. התפיסה העשווית היא שכל מה שיש זה את המציאות שלה, של עכשיו. כתוב בנבואת ישעיהו, בתוכחה שישעיהו מוכיח בפרק כ"ב, פסוק י"ג, מדבר שם על יהודים שהתנהגו בצורה לא נכונה ושכחו את הייעוד שלהם כיהודים, והם יצאו עם סיסמה, שהיא אגב הסיסמה העכשווית של העולם המערבי. והנה, כך כתוב בפסוק שמה, והנה ססון ושמחה, הרוג בקר ושחוט צום, אכול בשר ושתות יין, אכול ושתו כי מחר נמות. זה בעצם התפיסה של עשיו, הנה אנוכי הולך למות, אז לפחות את היום בוא ננצל, בוא נחגוג עכשיו, תאכל, תחטוף מה שאתה יכול בעולם הזה, כי ממילא מחר תמות, מחר לא תוכל ליהנות מכל הדברים האלה. כשאנחנו ממשיכים הלאה, אנחנו מגיעים למאבק שהיה במעבר יבוק. פרשת וישלח, יעקב חוזר מלבן, הוא שולח שליחים, עשיו יוצא לקראתו עם כוח של 400 איש, וכתוב שם שהוא עובר נחל שנקרא נחל יבוק, כך כתוב שם. ויקחם ויעבירים את הנחל ויעבר את אשר לו, ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו עד עלות השחר. ויער כי לא יכול לו, ויגע בכף ירחו ותקע כף ירח יעקב ויאבקו עמו. ויאמר, שלחני כי עלה השחר. התוקף המסתורי הזה שכתוב בחז"ל שהיה שרו של עשיו, כוח רוחני, מלאך, כוח רוחני, הכוח שנקרא בקבלה סטרא אחרא, הוא שרו של עשיו, נאבק עם יעקב כל הלילה. כשעולה השחר, הוא רואה שהוא לא מצליח להכריע אותו בקרב, המלאך, את יעקב. אז הוא נותן לו מכה לא הוגנת בכף הירך וגורם לו נקע. ותקע כף ירך יעקב באבקו עמו. אבל יעקב ממשיך לאחוז בו. ואז עולה השחר וקורה דבר נורא משונה. פתאום התוקף המסתורי הזה, שרו של עשיו, אומר לי יעקב, והיא אומר, שלחני, כי עלה השחר. אז מה? אז מה אם עלה השחר? מי אמר שכל המאבק בינינו מוגבל לזמן מסוים? אז מסתבר שכן. וכשעלה השחר הוא חייב להיעלם. אומר לו יעקב, לא. והיא אומר, לא אשלחך כי אם ברכתני. אתה יודע מה, אני מוכן לשחרר אותך, אבל יש לי תנאי, תברך אותי. מה זה? תוקף אותך, רוצה להרוג אותך, פתאום עלה השחר, הוא צריך ללכת, ויש לך תנאים, ומה הם התנאים? שיברך אותך. אז הוא אומר, אוקיי, אז הוא נאלץ, אין לו ברירה, הוא חייב ללכת. אני צריך להסביר למה הוא חייב ללכת. הוא חייב ללכת, כי עלה השחר. אז יעקב עכשיו תופס אותו ואומר לו, אני לא משחרר אותך, אם אתה לא מברך אותי. אז הוא אומר, אוקיי, בסדר, אתה רוצה שאני מברך אותך, אני אברך אותך. אז בוא נעשה לך מי שברך. איך קוראים לך? ויאמר אליו, מה שמך? נכון שעושים מי שברך צריך לדעת את השם של מי שמברכים אותו. ויאמר אליו, מה שמך? ויאמר יעקב. ויאמר, לא יעקב יאמר עוד שמך, כי עם ישראל, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל, והוא מודיע לו שהשם שלו משתנה, ישתנה מיעקב לישראל. למה הוא חייב ללכת כשעולה השחר? צריך להבין עוד פעם, בעומק הדברים, בתורת הקבלה מבואר, שרו של עשיו נלחם עם יעקב, אבל הוא יכול להילחם איתו רק בלילה. רק בלילה. הגמרא במסכת בבא מציע על הפסוק בתהילים, בפרק ק"ד, פסוק מהפרק המפורסם בתהילים, ברכי נפשי את השם.
זה שם הפסוק, והגמרא מדברת על הפסוק הזה. מה היא דכתיב הפסוק? תשת חושך ויהי לילה. בוא תרמוס כל חייתו יער. נזכור עוד פעם, המאבק של יעקב עם עשיו היה בלילה. וכשעולה השחר, שרו של עשיו חייב לברוח, חייב ללכת. אז עכשיו אני מביא את הגמרא הזאת כדי להבין את המשמעות של הלילה. אז אומרת הגמרא ככה, על הפסוק, תשת חושך ויהי לילה. כלומר, אחרי שנגמר היום נהיה חושך, ואז יש לילה. מה קורה בלילה? בוא תרמוס כל חייתו יער. אז יש את הפשט. שימו לב עכשיו מה הגמרא אומרת על זה. תשת חושך ויהי לילה, זה העולם הזה שדומה ללילה. בוא תרמוס כל חייתו יער, אלו הרשעים שבו, בעולם, שדומים לחיה שביער. תזרח השמש, יאספון, אותם חיות רעות, שיש להם בלילה אפשרות להתבטא, לבטא את הרוע שלהם, כן? הם רומסים בלילה. מה שקורה כשזורחת השמש יאספון ואל מעונתם ירבצון, הם חוזרים לחורים שלהם. כשזורחת השמש. מבארת הגמרא, תזרח השמש לצדיקים, יאספון הרשעים לגיהינום. כי העולם הזה נזכור, כל העולם הזה, זה לילה. תזרח השמש זה כבר העולם הבא. ואז הצדיקים בשמש טוב להם, והרשעים, השמש שורפת אותם, יאספון הרשעים לגיהינום, ואל מעונתם ירבצון. אין לך כל צדיק וצדיק שאין לו מדור לפי כבודו. המשך הפסוקים שם בפרק, יצא אדם לפועלו ולעבודתו עדי ערב. מה פירוש? ברמת המדרש. יצא אדם לפועלו, יצאו צדיקים לקבל שכרם. ולעבודתו עד הערב, במי שישלים עבודתו עד הערב. כלומר, הלילה זה זמן העבודה, והצדיקים נהיו צדיקים בזמן שהיה לילה. ובלילה היה קונפליקט עם יצר הרע ועם כוחות הרע ועם אותם חיות היער. ואם הם התגברו עליהם בלילה, עכשיו שזורחת השמש, הגיע זמנם לקבל את שכרם על מה שהיה בלילה. שרו של עשיו מייצג את החומר בעולם. יעקב נמצא בעולם הזה, אבל הוא יושב אוהלים, הוא חי במציאות רוחנית, אבל הוא בכל זאת חי בעולם הזה. והעולם הזה זה לילה, ומאוד חשוך, ויש הרבה סכנות שעורבות לו, ורוצות להכחיד אותו, זה נקרא המאבק שהיה. המאבק הזה מתרחש רק בלילה. הלילה זה זמן של טשטוש, שבו לא רואים נכון, ואז יש אפשרות להתבלבל, ובדיוק פה נבחן הצדיק. כשהוא נמצא במצב שהוא צריך באמת מאוד להתאמץ כדי להתגבר על חשיכת הלילה, בלילה, וכדי להתגבר על אותם חייתו יער. אם הוא מצליח לעבור את כל הלילה, אז שידע לו שברגע שתזרח השמש, הרע יהיה חייב לברוח. שלחני כי עלה השחר. אומר לו יעקב, אני אשחרר אותך בתנאי אחד, שתברך אותי. מה זאת אומרת שתברך אותי? שתודה עכשיו שעדיין לילה, אמנם עוד מעט יהיה שחר, אבל עכשיו, אגב, שמעתי דבר מעניין, למה השחר נקרא שחר? עלות השחר, למה השחר נקרא שחר? האותיות שין חת רש הן האותיות שהן השורש של המילה שחור. לפני שמאיר האור הראשון, החושך נמצא בסיעו. זה נקרא עלות השחר, כאילו שהשחר, השחור עולה, ועוד מעט הוא יתבטל בעקבות האור שיבוא ויבטל אותו. זה נקרא עלות השחר. שלחני, כי עלה השחר. אז אומר לו, תראה, עדיין שחר עכשיו, עדיין שחור. תברך אותי עכשיו. מה זאת אומרת? מה הוא מבקש ממנו? הוא אומר לו, אני רוצה שאתה תודה שאתה לא הצלחת להכריע אותי בלילה. למרות הטשטוש, למרות החושך, אני ניצחתי. אז אין לו ברירה. הוא מברך אותו. לדבר הזה הייתה השלכה מרתקת. כי המאבק הזה היה מאבק עם הכוח הרוחני של עשיו. בינתיים עשיו האמיתי, האיש, עשיו, מגיע עם כוח של 400 איש. אבל בעקבות הניצחון של יעקב על שרו של עשיו, על הכוח הרוחני שלו במעבר יבוא, כשהם נפגשים מה קורה, הוא לא פוגע בו לרע, למרות שהוא בא עם כוח של 400 חיילים, שהיו לו כוונות מאוד מאוד ברורות להשמיד את יעקב. אבל אחרי שהוא ניצח את שרו של עשיו, לעשיו הפיזי לא הייתה ברירה
אלא לחבק אותו וכן הלאה, ולא, הוא לא פגע בו לרע. אחרי שהם נפגשים, והמפגש הוא הרבה יותר טוב ממה שהיה צפוי, כלומר, הם מתחבקים ומנהלים שיחה, מתנהלת שיחה מאוד מעניינת ביניהם. כביכול עשיו מתפייס עם יעקב אחרי שהוא נותן לו שם את כל מה שהוא שלח לו, עיזים 200, תיישים 20 וכן הלאה, נותן לו את כל המנחה הזאת. בין יתר הדברים, בואו נקרא את המשפטים האחרונים של השיחה שהייתה ביניהם, שמתוארת שם בתורה בספר בראשית פרק למד ג'. אומר עשיו ליעקב, ויאמר, נשאה ונלך ואלך לנגדך. כבר באתי, אז בוא אני אלווה אותך, אנחנו הולכים לאותו כיוון, אני אלך יחד איתך עם כוח של 400 איש ככה. ויאמר אליו, יעקב ככה בנימוס אבל בתקיפות מתנגד. ויאמר אליו, אדוני יודע, כלומר, יעקב אומר לעשיו, אדוני יודע, כי הילדים רכים והצון והבקר עלות עליי, יש לי פה לילדים צעירים, יש לי פה צון ובקר, לך יש חיילים מאומנים, הם יצעדו בצעדים פתוחים וילכו במהירות, אני צריך ללכת קצת יותר לאט לרגל הילדים הרכים וכו'. אז זה מה שאומר לו. ויאמר אליו, אדוני יודע כי הילדים רכים והצון והבקר עלות עליי ותפקום יום אחד, כלומר אם אני אלחץ אותם ללכת מהר ומתו כל הצון. לכן הוא אומר לו ככה, יעקב לעשיו, יעבור נא אדוני לפני עבדו, ואני אתנהלה לי איתי לרגל המלאכה אשר לפניי ולרגל הילדים, עד אשר אבוא אל אדוני שעיר. מה הוא אומר לו כאן? הוא אומר לו, אנחנו הולכים לאותו כיוון, נכון. אבל אתה הולך מהר, תלך אתה עם כל החיילים שלך מהר, אני אלך קצת יותר לאט, ואז הוא אומר לו, עד אשר אבוא אל אדוני שעירה. ובפשטות, זה לא נכון. הוא לא התכוון להגיע לשעיר. הוא לא הגיע לשעיר, אז מה הוא אומר לו? סתם? עד אשר אבוא אל אדוני שעירה? יעקב לא אומר סתם דברים, יעקב הוא איש אמת. למה הוא אומר לו את זה? עוד פעם, הוא אומר לו ככה, יעבור נא אדוני לפני עבדו, ואני אתנהלה לי איתי לרגל המלאכה אשר לפניי ולרגל הילדים, עד אשר אבוא אל אדוני שעירה. אוקיי, נסביר את זה עוד מעט. ויאמר עשיו, אציג נא עמך מן העם אשר איתי. אומר לו, תראה, בסדר, נכון, יש לי כוח של 400 איש, זה הרבה אנשים, אני מקבל את הצעתך אם ילכו מהר, אבל אולי אני אשאיר כמה חיילים נציגים, אציג נא עמך מן העם אשר איתי. יעקב מסרב גם לזה, ויאמר למה זה, אמצא חן בעיני אדוני, לא צריך, אל תשאיר אף אחד, קח את כולם איתך. למה זה, אמצא חן בעיני אדוני, ואז כתוב ככה, וישוב ביום ההוא עשיו לדרכו שעירה. ביום ההוא, שוב אנחנו מוצאים שהיום שייך לעשיו. ביום ההוא, הוא שב לדרכו שעירה. ויעקב נשא סוכות ויבן לו בית ומקנה הוא עשה סוכות, על כן קרא שם המקום סוכות. אומר רש"י, רש"י מדהים, על הפסוק הזה, יעבור נא אדוני לבני עבדו ואני אתנהלה לי איתי לרגל המלאכה אשר לפניי ולרגל הילדים עד אשר אבוא אל אדוני שעירה. אומר רש"י שם על הפסוק, עד אשר אבוא אל אדוני שעירה, הרחיב לו הדרך שלא היה דעתו ללכת אל עד סוכות. אמר, אם דעתו לעשות לי רעה, ימתין עד בואי אצלו. והוא לא הלך. כלומר, הוא לא התכוון מראש להגיע לשם. אבל בכל זאת הוא אמר שהוא יבוא עד אשר יבוא אל אדוני שעירה. אומר רש"י, והוא לא הלך. ומתי ילך? הוא לא הלך, הכוונה היא הוא עוד לא הלך. אבל מתי שהוא כן ילך. ומתי ילך? בימי המשיח. שנאמר, ועלו משיעים בהר ציון לשפוט את הרשע. אז זה יקרה. כלומר, יעקב עדיין נמצא בדרך. בדרך להר שעיר, זה עוד לא נגמר. בינתיים הוא הולך למסע ארוך מאוד, לא רק לסוכות. מסוכות הוא יגיע לארץ ישראל ויבנה למצרים, ויבנה ויציאת מצרים, ויבנה בית המקדש הראשון, ויחרב הבית הראשון, ויבנה הבית השני, ויצאו לגלות ארוכה בגלות אדום, ובסוף התהליך הזה, בסוף התהליך הזה יקיים מה שהוא אמר לו, עד אשר אבוא אל אדוני שעירה. מתי הוא יבוא? בימי המשיח. שנאמר, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הרשעים. כתוב בספרי קבלה שהמושיעים האלה זה משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, שבאחרית הימים ישפטו את הר עשיו בהר עשיו, בשעיר. ואז יקרה הדבר הזה. מה זה אומר שוב? הוא אומר לו, כתוב בפסוק, וישוב ביום ההוא עשיו לדרכו שעירה. מתי יעקב יגיע לשם? לא ביום הזה, אלא באחרית הימים. בימי המשיח. אנחנו מוצאים פה שוב את העניין של היום שייך לעשיו, אחרית הימים שייך ליעקב. רש"י, בעצם המקור של רש"י נמצא במדרש רבה בראשית, פרשה ע"ח, פסקה י"ד, בואו נראה.
עד אשר אבוא אל אדוני שעירה, אמר רבי אבאו, חזרנו על כל המקרא, ולא מצאנו שלח יעקב אבינו אצל עשיו להר שעיר מימיו. אפשר יעקב אמיתי היה, שהרי כתוב, תיתן אמת ליעקב, אפשר יעקב אמיתי היה, הוא מרמה בו, אלא אם מתי הוא בא אצלו לעתיד לבוא. הדאו דכתיב, ועלו משה בארצי למשפוט את הרסם, מזה רשי לקח את משה לקח. אוקיי, עכשיו בואו נגיע לפרשת זכור, לפרשת עמלק. אמרנו שעמלק הוא נכדו של עשיו, נכון? בקריאת התורה של פורים, השנה זה ביום ראשון, אחרי שגומרים תפילת שחרית, רוצים ספר תורה. קוראים בתורה בפרשת, ויבוא עמלק וילחם ישראל ברפידים, סוף פרשת בשלח. אז בואו נראה מה כתוב שם. ויבוא עמלק וילחם ישראל ברפידים, ויאמר משה ליהושע, בחר לנו אנשים וצא יילחם בעמלק. שימו לב מה כתוב מיד אחרי זה. כלומר, עמלק בא תוקף את עם ישראל, משה אומר ליהושע, תבחר אנשים, לך להילחם בעמלק, אבל המלחמה היא לא עכשיו. ויבוא עמלק וילך עם ישראל ברפידים, ויאמר משה ליהושע, בחר לנו אנשים וצא יילחם בעמלק, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה ומטה האלוהים בידי. מחר. יש מתקפה עכשיו, למה לחכות למחר? מחר תהיה המלחמה. כלומר, עכשיו עמלק מזנב, ויזנב בך כל הנכשלים אחריך. המתקפה, מתקפת הנגד, להדוף את עמלק תהיה מחר. מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה ומטה אלוהים בידי. והיה אז יהושע כאשר אמר לו משה להילחם בעמלק, ומשה אהרון וחור עלו ראש הגבעה, והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל, וכאשר יניח ידו וגבר עמלק, וידי משה כבדים, ויקחו אבן וישימו תחתיו וישב עליה, ואהרון וחור תמכו בידם מזה אחד ומזה אחד, והיא ידה ומונה עד בוא השמש. התוצאה הייתה, ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חרב. הצליח. זאת אומרת, הייתה מתקפה, באותו יום לא הייתה תגובת נגד, תגובת הנגד באה למחרת. מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה, ואז הייתה מלחמה, ובמלחמה הזאת הוא מצליח להדוף את המתקפה. הוא לא מחסל את עמלק, כתוב, ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חרב. ואז כתוב כך, ויאמר השם אל משה, כתוב זאת זיכרון בספר, ושים באוזני יהושע, כי מחו אמחה בעתיד את זכר עמלק מתחת השמיים. הקדוש ברוך הוא אומר שהוא מתחייב למחות את זכרו של עמלק, אבל כתוב פה מחו אמחה. ויהי בן משה מזבח ויקרא שמו השם ניסי, ואז כתוב כך, ויאמר כי יד על כסיה, מלחמה להשם בעמלק מדור דור. אז אני רוצה לצרף את שני הדברים. קודם כל, הקדוש ברוך הוא אומר מחו אמחה בלשון עתיד, והוא אומר פה שזה לא יקרה ברגע אחד. זה יהיה לאורך כל הדורות. מלחמה להשם בעמלק מדור דור, אבל בסוף בסוף, כשיגמרו כל הדורות, כלומר באחרית הימים, אז הקדוש ברוך הוא ימחה את זרעו של עמלק מתחת השמיים. שוב, אנחנו מוצאים לאורך כל המקורות שבינתיים נתנו פה, את היום ואת המחר. אנחנו אנשי היום, יעקב לוקח לעצמו את העולם הזה, עשיו את העולם הבא, סליחה, הפוך. עשיו לוקח לעצמו את העולם הזה, יעקב את העולם הבא. בסיפור על הנזיד קורה דבר מעניין שהוא אומר לו, מכרה כיום את בכורתך לי, כלומר הוא לוקח חלק, הוא קונה כביכול חלק מהנכס של עשיו, דהיינו את העולם הזה. במלחמה עם עמלק, משה אומר, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה, כלומר המלחמה תהיה מחר, ואת אותו דבר באופן מפתיע אנחנו מוצאים גם במגילה, במגילת אסתר. אני קורא מאמצע המגילה, הסיפור של המגילה מוכר. אני עכשיו מגיע למקום של המשתה שעושה אסתר. היו שתי משתאות, משתה אחד ולמחרת עוד משתה. אז במשתה הראשון כתוב כך, ויאמר המלך לאסתר במשתה היין, מה שאלתך וינתן לך ומה בקשתך עד חצי המלכות ותאס. ותען אסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי, מצאתי חן בעיני המלך ואם על המלך טוב לתת שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם, ומחר אעשה כדבר המלך. שוב היא דוחה את זה למחר. למה? חסלי אותו כבר עכשיו. לא, אני רוצה שתעשה משתה מחר, ומחר אני אגיד לך. אנחנו רוצים אותו דבר במלחמת עמלק. בא עמלק ותוקף את ישראל, משה אומר ליהושע, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה. זה לא במקרה העניין הזה. עוד רגע נראה. בכל מקרה, מה כתוב שם במגילה? היא אומרת לו, אם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם, ומחר אעשה כדבר המלך. ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב.
אז שוב, היום ההוא שייך לאמן. מחר תהיה אחריתו. יש פה את היום ואת המחר. ויש פה אסטרטגיה של אסתר, לכן היא עושה את זה. היום לא, מחר. ובאמת זה מה שקרה. שואל המדרש, על זה? את השאלה המתבקשת. למה אסתר אומרת, הוא מחר יעשה כדבר המלך? מה ראתה לומר מחר? ילקוט שמעוני על אסתר, סימן תף תף ריש נון וו. כך כתוב בילקוט שמעוני. הוא שואל את השאלה, הוא מחר יעשה כדבר המלך, מה ראתה אסתר לומר מחר? אלא, כאן הוא מגלה את הסוד, שכל זרעו של עמלק למודים ליפול למחר. וכן הוא אומר, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה. והוא לא מפרט יותר מזה. הוא אומר, היום שייך לעמלק. מחר עמלק הולך ליפול. זה נכון אז, זה נכון במגילה, כלומר זה נכון גם במלחמת עמלק, כמו שראינו, שמשה אומר ליהושע, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה, וגם אסתר אומרת, הוא מחר העסק, כי באמת היו שתי משתאות. מהמשתה הראשון הוא יצא מאוד שמח, עד שהוא ראה את מרדכי לא משתחווה לו, ואז הוא התרגז. אבל במשתה עצמו הוא היה שמח. כמו שכתוב במגילה, ויצא המן ביום ההוא שמח. היום הוא שמח, מחר הוא הולך למות. במשתה השני, תלו אותו. הוא יוצא מהמשתה הראשון שמח. הוא מגיע הביתה. אחרי שהוא רואה את מרדכי לא משתחווה לו, והוא מאוד כועס. ואז אשתו אומרת לו, מה קרה? למה אתה עצוב? למה אתה מבואס? בלשון חזל, סליחה, בלשון... ויספר להם המן, אז הוא מספר. הוא ממש מתוסכל. ויספר להם המן את כבוד עושרו ורוב בניו ואת כל אשר גידלו המלך, ואת אשר ניסו על השרים ועבדה המלך, ויאמר המן, אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשה תקיעים אותי, וגם למחר אני קראו לה עם המלך. וכל זה איננו שווה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך. ותאמר לו אסתר, זרש אשתו וכל אוהביו, ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו, יעשו עז גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו. והוא לוקח את העצה הזאת, הוא מאוד מעודד. בבוקר הוא יתלה את מרדכי. אז הוא כל הלילה מכין את העץ, ויתב הדבר לפני המן ויעש העץ. הוא עושה עץ כדי למחר לתלות את מרדכי. בבוקר, סליחה, בבוקר. טוב, אנחנו יודעים מה קרה. הוא בא לקבל אישור לתלות את מרדכי, המלך אומר לו, תגיד לי, אתה יודע מה, אתה כבר פה, באת לפני שעות העבודה, איש אשר המלך חפץ בעיקרו, מה לדעתך צריך לעשות לו? יביאו לבוש מלכות וסוס והכל, והוא בטוח, ויאמר המן בליבו, למי יח... הוא חושב שזה היום שלו, הוא חושב שזה היום שלו, למי יחפוץ המלך לעשות עיקר יותר ממני? ואז המלך אומר לו, יש יהודי שמה, כשאתה יוצא מהארמון מצד ימין, יהודי ככה זקן, קוראים לו מרדכי, אתה תעשה את כל מה שאמרת, אל תפל דבר מכל אשר דיברת. ואז באה הנפילה שלו, והנפילה שלו באה למחרת. כי בלילה הקודם הוא יצא שמח. מחר הייתה הנפילה. בהמשך המגילה, אחרי שתלו את המן, הגיע יום י' ג' באדר, היום שבו לפי הפור של המן, היו צריכים להיות כל היהודים בעולם מושמדים, ואחרי כל הסיפור, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים מימה בשונאים. בואו תראו שהעניין של היום והמחר מופיע גם שם. הגיע היום י"ג באדר, בכל 127 המדינות של המלך אחשוורוש, היהודים נלחמים והורגים את כל הנאצים, את כל האנטישמים, את כל העמלקים והאגגים ובני המן. ביום ההוא, יום י"ג באדר, בלילה, כלומר כשנגמר היום, כל היום הייתה מלחמה. ביום ההוא בא מספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך, ויאמר המלך לאסתר המלכה, בשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש ואת 10 בני המן. בשאר מדינות המלך מה עשו, ומה שאלתך וינתן לך, ומה בקשתך עוד ותעש. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן, לעשות כדת היום. ושוב מוזכרים פה הביטויים היום ומחר. והיא מבקשת עוד פעם בשושן, שגם המחר יהיה כמו היום. כי נשארו עוד כמה אנטישמים שלא גמרו אותם בשושן, נגמור אותם מחר. מה המשמעות של המחר הזה? אנחנו רואים אותו באופן עקבי, במקומות שונים בתורה, תמיד בהתייחסות לעמלק. לעשיו, לעמלק, להמן. מה זה מחר? רש"י מתייחס לזה בפסוק שאנחנו מצטטים בהגדה של פסח.
בספר שמות, פרק י' ג', והיה כי ישלחה בנך מחר לאמור מזאת. ואמרת אליו, בחוזק יד הוציאנו השם ממצרים מבית עבדים, כי ישלחה בנך בהגדה של פסח. השאלות ששואלים ארבעת הבנים. אז כתוב בפסוק, והיה כי ישלחה בנך מחר. מה זה מחר? אומר רש"י, כי ישלחה בנך מחר, יש מחר שהוא עכשיו, ויש מחר שהוא לאחר זמן, כגון זה. המחר הזה זה לא tomorrow, זה לא היום שיבוא אחרי היום. זאת אומרת, זה לא יום אחרי יום, אלא בעתיד. יש מחר שהוא בעתיד. כל המחרים האלה זה העתיד. כמו שאמרתי בתחילת הדברים. עם ישראל, היום זה לא היום שלו. עם ישראל הוא שייך לעתיד. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. העולם הזה שייך לעשיו. לנו יש חלק בעולם הזה, קצת, בגלל שיעקב לקח את קנה את הבכורה מעשיו. מכרה כיום את בכורתך לי. והוא קיבל את הברכות בגלל זה מאביו. אבא שלו רצה לברך, יצחק רצה לברך את עשיו, אבל יעקב לקח את הברכות בגלל שהוא קנה את הבכורה, ובגלל זה יש לנו גם בעולם הזה חלק. כי ברוך השם, יהודים, לפחות בדור שלנו, יש להם גם עולם הזה. אני מדבר על יהודים שיש להם גם עולם הבא. כלומר, יש יהודים שיש להם רק עולם הזה, כמו כל הגויים, אבל יש כאלה שהם צדיקים, שיש להם עולם הבא, אבל יש להם גם עולם הזה, ברוך השם. זה בגלל הברכות שיעקב נטל מעשיו. כי העולם הזה בעצם שייך לעשיו, לא שייך ליעקב. הם חילקו ביניהם את העולמות. אנחנו אנשי המחר, אומות העולם נגמרים בעולם הזה. ועשיו אין לו חלק. עמלק אין לו תיקון אפילו באחרית הימים, ואחריתו עדי עובד. לעומת העולם עוד יהיה תיקון באחרית הימים, ורק הצדיקים שביניהם, כלומר, חסידי אומות העולם ששומרים שלא נמצאות מנוח, יש להם חלק לעולם הבא. אבל עם ישראל, הוא עולה, הוא, יש לו את אחרית הימים, אסור להגיד לכם את אשר קראתכם באחרית הימים, יש לו כמובן את עולם הנצח, את העולם הבא. העולם הזה שייך לעשיו. כמו שאמרנו, יעקב אומר לעשיו, תלך לפניי ואני אתנהלה לי איתי עד אשר אבוא אל אדוני סעירה. והמדרש, ורש"י הביא אותו, ודיברנו על זה, הוא מעולם לא התכוון ללכת אליו, הוא הלך לסוכות, הוא בכלל לא התכוון ללכת לסעיר. אומר המדרש שהוא עוד יגיע לשם, רק הדרך ארוכה. באחרית הימים יעלו משיעים בהר ציון לשפוט את הרי סער. המקור של הפסוק הזה, הפסוק הזה נמצא בנבואת עובדיה, בפרק א' בנבואת עובדיה. כתוב שם כך, ועלו משיעים בהר ציון לשפוט את הרי סער, והייתה להשם המלוכה. שימו לב לתוספת הזאת. כלומר, אותם משיעים, שזה משיח בן יוסף, משיח בן דוד, יגיעו לשפוט את הרי סער, אבל מה אז יקרה? אז תהיה להשם המלוכה. והייתה להשם המלוכה. אומר רש"י, לימדך, שאין מלכותו של הקדוש ברוך הוא שלמה עד שיפרע מעמלק. וזה סוד השבועה שהוא נשבע, הקדוש ברוך הוא כיד על כסף, כבלכל, הקדוש ברוך הוא הרים את ידו בשבועה ונשבע שהוא ימחה את זרו של עמלק מן העולם. מה המשמעות של זה? אומר הרד"ק על הפסוק הזה, ועלו משיעים בהר ציון לשפוט את הרשע והייתה להשם המלוכה. והייתה להשם המלוכה, ואז תהיה המלוכה להשם לבדו. כי כל הגויים ידעו במלכותו. כמו שאמר בנבואת זכריה, והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. ביום ההוא זה מחר. היום ההוא, ההוא של אחרית הימים. מה יקרה אז? אז יתבטלו כל סוגי העבודה זרה בעולם. ואז יהיה השם לבדו למלך על כל הארץ. כלומר, כל אומות העולם יכירו במלכותו, חוץ מהמלאק. ולכן המלאק יושמד באחרית הימים. לא יהיה לו מקום בהכרה, בטעות, שיקירו בה עובדי אלילים, כלומר יתר האומות. המלאק הוא כל כך מתנגד להשם, שכשמלכות השם תתגלה בעולם, הוא יהיה חייב להתבטל לגמרי, כי הוא ההתנגדות למלכות השם בעולם. לכן הוא לא יהיה שם. רש"י על הפסוק הזה, ויומר, על השבועה של הקדוש ברוך הוא, בספר שמות, ויומר כי יד על כסי המלחמה להשם בעמלק מדור דור. זה רש"י מפורסם, אבל חשוב לומר אותו בהקשר הזה, בעיקר לפני שאנחנו קוראים את פרשת זכור, בשבת הקרובה, בעזרת השם. ויאמר, כי יד על כסיה, אומר רש"י, ידו של הקדוש ברוך הוא הורמה להישבע בכיסאו. כשנשבעים, נשבעים בנקיטת חפץ. כלומר, לוקחים איזה דבר קדוש ונשבעים בו. פעם זה היה ספר תורה, בזמן שהיו סנהדרין, אז שמישהו היה מתחייב שבועה, היה אוכל ספר תורה בידו ונשבע בשם השם, אומר את שם השם המפורש, אני נשבע בהשם, אומר את השם, ו... הוא נשבע.
עד היום נוהגים להישבע על התנ״ך, אפילו אומות העולם, ראינו פה עכשיו את הטקס של השבעת נשיא ארצות הברית, על התנ״ך, כן? כביכול, כביכול הקדוש ברוך הוא נשבע גם כן בנקיטת חפץ. איזה חפץ הוא נקט? כיסא הכבוד. זה המשמעות כי יד על כסי. הקדוש ברוך הוא, אומר רשי, ידו של הקדוש ברוך הוא הורמה להישבע בכיסאו, בכיסא הכבוד, להיות לו מלחמה ואיבה בעמלק עולמית. עכשיו הוא מסביר, ומה הוא כס ולא נאמר כיסא? אם זה כיסא הכבוד, היה צריך להיות א', כיסא. ומה זה י' וה' מתוך ארבעת האותיות שמרכיבות את שם השם? ומה הוא כס ולא נאמר כיסא ואף השם נחלק לחציו? נשבע הקדוש ברוך הוא שאין שמו שלם ואין כיסאו שלם עד שימחה שמו של עמלק כולו. וכשימחה שמו, אז יהיה השם שלם והכיסא שלם. מה זאת אומרת? עמלק בעצם קיומו כמתנגד למלכות השם בעולם, מייצר מצב שכביכול הקדוש ברוך הוא לא יושב על כיסאו. כביכול המלך, הכיסא של המלך חסר. וגם השם של המלך הוא לא שלם. כשימחה זרעו של עמלק וזכרו של עמלק מן העולם, אז הכיסא יחזור להיות שלם והשם יהיה שלם. ואז, והיה השם למלך על כל הארץ ביום הוא יהיה השם אחד ושמו אחד. כשאנחנו אומרים שמה ישראל, למעשה זה מה שאנחנו אומרים. שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. שוב, רשי, על שמה ישראל. השם אלוקנו, השם אחד. השם שהוא אלוקנו, אתה. אלוקנו, אלוקי עם ישראל, אתה. שמה ישראל, השם אלוקנו. אלוקים של מי? של עם ישראל. שמה ישראל, השם אלוקנו. השם שהוא אלוקנו, אתה, ולא אלוהי האומות, שהרי הם עובדי אלילים. הוא עתיד להיות השם אחד, שנאמר כי אז ההפוך אל העמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם, ונאמר ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. מה זה היום ההוא? זה המחר, היום ההוא, לא היום הזה. היום עדיין השם נסתר ומסתתר ורק אנחנו יודעים את מלכותו. מלכותו תגלה במהרה בימינו, ואז יהיה אחרית הימים, ואז כולם ידעו את מה שאנחנו יודעים היום. מה שאנחנו יודעים היום, רק אנחנו, גם אומות העולם ידעו באחרית הימים, אבל כולם חוץ מהמלאק. טוב, אנחנו נעצור כאן. ואם נסכם, נאמר ככה. יש לנו מצווה באורייתא. הקדוש ברוך הוא התחייב למחות את זרעו של המלאק. בספר שמות כתוב שהקדוש ברוך הוא נשבע כי מחו אמחה. הוא מדבר על עצמו. הקדוש ברוך הוא ימחה את זרעו של המלאק מן העולם. בספר דברים כתוב, זכור את אשר עשה לך המלאק. משה מדבר לעם ישראל, והוא אומר להם, זכור את אשר עשה לך המלאק בדרך בצאת חיים מצרים, אשר קרחה בדרך, ויזנב בך כל הנכשלים אחריך, ואתה יהיה ויגיע ולא יראה אלוהים. והיה, בהניח השם אלוקיך לך מכל אויביך מסביב בארץ, אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה לרשתה, תמחה את זכר המלאק מתחת השמיים, לא תשכח. מי ימחה? הקדוש ברוך הוא, אנחנו. בספר שמות כתוב, מחו אמחה, הקדוש ברוך הוא ימחה. וכאן יש הוראה לנו למחות. אז מה הפשט? אז הפשט הוא, זה הפשט, זה אפילו לא העומק, לא הדרש, הפשט, שאת עמלק צריך לחסל בכמה רמות. יש חלק מהעמלק שאנחנו מסוגלים למחות, אבל אנחנו לא מסוגלים למחות את הכל. אז אנחנו צריכים לעשות מה שאנחנו יכולים לעשות, ומה שאנחנו לא יכולים לעשות, השם יעשה. השם יבטל את עמלק כליל, אבל כדי שהדבר הזה יקרה, אנחנו צריכים במסגרת העולם הזה, שבו עמלק שולט. הכוח של עמלק הוא המלך עכשיו בעולם. מלכות השם נסתרת. הקדוש ברוך הוא אל מסתתר. אנחנו יודעים שהוא המלך האמיתי, ושעמלק זה הפייק קינג. מדברים היום על פייק ניוז, אבל זה פייק קינג. אבל הפייק הזה כל כך חזק, שהוא שולט בבריאה, הוא שולט בעולם. ולצערנו הוא שולט על הרבה מאוד יהודים שחושבים שהוא הכוח האמיתי. התפקיד שלנו, מי שיודע את האמת, זה למחות את העמלק שבקרבנו. עמלק זה יצר הרע. עמלק זה זה שאומר לך לנטות מאחורי השם. זה כל הסיפור של עמלק. הוא מתנגד למציאות השם בבריאה. ולכן הוא מגיע בצורות שונות. הוא מגיע אלינו ומטיל לנו ספקות. כבר אמרנו שעמלק זה 240 בגימטריה, ספק זה 240 בגימטריה.
מחיית עמלק זה ביטול הספק. איך עמלק מתגבר עלינו? הוא אומר, מי אמר? מקרה אשר קרחה בדרך. מקרה, קרה, מקרה, קורה, מקרה, אין השגחה, אין השגחה, אין אלוקים. מגילת אסתר מוכיחה שיש השגחה. הסיבה לעומק השמחה בפורים, ומי שנכנס אדר, מרבים בשמחה כל יום, עד פורים צריך להיות יותר שמח מאשר אתמול. אבל מה זאת אומרת להיות שמח? מתי אדם שמח? אדם שמח כשהוא נמצא במצב של שלמות. להרבות את השמחה, פירושו של דבר, להגדיל, זה עבודה, שמאז שנכנס אדר, אדם צריך להגדיל את מציאות השלמות שלו. כי שמחה היא פונקציה של שלמות. מהי השלמות? להעמיק עוד ועוד ועוד ולדעת את עומק החסד שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו בפורים. כי מה שקרה בפורים זה היה הגזרה הנוראית ביותר אי פעם שעמד בפני העם היהודי. אף פעם לא היה מצב כזה. מעולם לא היה מצב כזה שנגזר ונחתם בטבעת המלך להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים ביום אחד. גדולי צוררי ישראל, גדולי האנטישמים, גדולי אלה שטבחו בעם היהודי, מעולם לא עשו את זה ביום אחד. המן היה בדרך לעשות את זה. וילמן לנס פורים. נס פורים זה נס ההצלה. שהקדוש ברוך הוא הציל אותנו מנס, מגזרת ההשמדה הזאת. מי שמבין את זה, הוא שמח בצורה שלא תתואר. מה השמחה? יש לנו מי ששומר עלינו. ברוך אתה השם שומר את עמו ישראל עד. ולא מצליחים לחלות אותנו. וזו הסיבה על השמחה בפורים. רוצים להבין, אנחנו היום חיים בלילה, בחושך. בחושך הזה יש את חייתו יער, חיות היער, חיות רעות, כוחות רעים, שמנסים להיאבק ביעקב, אבל יעקב יחזיק אותם עד עלות השחר. וגם אם ייתנו לו מכה בכף הירך, והוא יצא צולע על ירחו, אבל הוא יצא מנצח. הוא יצא מנצח, וזאת העבודה שאנחנו צריכים לעשות. לחדד בתוכנו את ההבנה שהשם הוא האלוקים. ששמע ישראל השם לא כן הוא השם אחד, ולא להתפעל מכל הכוחות הרעים האחרים שהם כוחות של עמלק, כי העולם הזה שייך לו. אבל אנחנו מתקרבים מאוד מאוד, כל יום אנחנו מתקרבים יותר לאחרית הימים, אל הזמן שבו יעלה השחר ואז עמלק ייאלץ לברוח, להיעלם. שלחני כי יעלה השחר, גמרנו יש אור, אני לא יכול יותר לעבוד עליכם. מתברר את האמת. כשאנחנו בתוך החושך יודעים את האמת, זה בעצם הגדלות והאפשרות שלנו לזכות על ידי ההדיפה של הפיתוי של החיות הרעות שמסתובבות ביער, חייתו יער בלילה, שהם כלל כוחות הספק וכוחות ופורים. העובדה שאנחנו מציינים את זה, זה מאורע היסטורי שקרה והתגלתה בו השגחת השם, שהשם הוא אלוקים, וכל מה שחשב המן הכל חזר עליו, הכל חזר, הוא בעצמו בנה את העת שעליו בסופו של דבר תלו אותו, כמו שיקרה לכל הרע וכל הרשע בעולם, שהמן הוא מייצג שלו, כי הוא בסך הכל שייך לכוח הזה שנקרא סטרא אחרא, שבמהרה בימינו יעלו מושיעים בהר ציון, ישפטו את הר עשיו, והיה השם למלך על כל הארץ. זהו, פורים שמח, בעזרת השם, צריך להבין, פורים לא מתחיל במוצאי שבת, פורים מתחיל בתענית אסתר, מכיוון שרק בגלל שהם עשו תשובה וצמו, אז, כמו שאומרת אסתר, אל תסמוך עליי שאני אלך ואני בקסמי ככה אגרום למלך לבטל את הגזרה. לא הוא מחליט. הקדוש ברוך הוא מחליט. הגזרה באה עלינו כי היינו לא בסדר. בוא נחזור אליו. כנוס את כל היהודים. צומו ואל תאכלו ואל תשתו. כמו שכתוב, כל מקום שמגיע דבר המלך, אבל גדול ליהודים, ובכי וסק ואפר יוצא לרבים, חוזרים בתשובה ואז קורה הנס. ניסים לא קורים סתם. אנחנו גרמנו לזה על יזה התשובה, וזה בעצם הסיבה שתענית אסתר באה תמיד לפני פורים. לפני שיש משתה ושמחה, יש גם את התענית, שהיא לא תענית של צער, היא תענית של שמחה עצומה, שכשאנחנו נמצאים במצוקה, ויש לנו צרה כי התנהגנו לא נכון, כשאנחנו חוזרים אל השם, השם מושיע אותנו. זהו, זה פורים על רגל אחת. אז פורים שמח לכולם.